אוקיי, אוקיי, אז שלום, ערב טוב. ערב אני טוב. רון, ויש לנו פה את אביהו ואת אמיר, ואנחנו נדבר היום על הדיון לטובת המטלה 4. מה שהתבקשנו לדבר עליו זה על הסוגיה של האנשה. זאת אומרת, לייחס תכונות אנושיות לבריות, ליצורים שהם לא אנושיים. והסוגיה היום שאנחנו נדבר היא הייחוס או האנשה לתכונות של בינה מלאכותית. אה, ושאלה הראשונה שאנחנו נדון עליה קצת, זה למה בעצם בני אדם מייחסים תכונות אנושיות לחפצים, למכונות, לטכנולוגיות, כאילו, מה הקטע? למה שיעשו את זה? אז מישהו מכם יכול כן, להגיב? אין לי בעיה לנסות לתת את התשובה שלי. נכון. בגדול, מאז שאנחנו נולדים, כילדים, אנחנו מענישים את הכל. הכל נראה לנו בעל תכונות אנושיות. אם אתם זוכרים את הקטעים האלה שהייתם ילדים וקיבלתם מכה מהשולחן, אז אמא שלכם הרביצה לשולחן ובצחוק כזה ואמרה השולחן רע. כן. זה כי בתור ילדים אנחנו עדיין קולטים את כל החפצים בתור אנושיים, ועם הזמן אנחנו נותנים יותר ויותר תכונות לדברים שהם באמת נגיד זזים יותר, ואז אחרי זה שולחן לא נראה חי, אבל מכונית כן נראית חי, כי היא בעלת תנועה, ואחרי זה אנחנו מבינים שבעלי חיים זה בעצם רק בעלי חיים. ותכונות אנושיות, נגיד לבעלי חיים, זה כן משהו שבמהלך ההיסטוריה היה עם שאלות עליו. זאת אומרת, היו תקופות שבני אדם פחות האמינו שלבעלי חיים יש רגשות ותכונות, ועם הזמן אנחנו כן יודעים שזה קיים. השאלה כמה זה דומה לבני אדם, כמה הרגשות שלהם מורכבים. אבל כאילו, ומפה אני מבין למה בני אדם מטבעם מענישים דברים מהרמה האנושית. כן, כן, אני חושב שיש המון מאוד, יש מרחק מאוד מאוד גדול בין הבינה המלאכותית לבין בעלי חיים, כי בעלי חיים זה משהו שהוא, נקרא לזה טבעי בטבע, והבינה המלאכותית זה יותר לעשות מניפולציה על מילים ועל סימנים שאנחנו בני אדם משתמשים בהם, ולכן יש פער מאוד גדול, אבל אני מאוד מבין מאיפה המקור של בני אדם מאמינים שהבינות המלאכותיות בעצם כן אה, מאונשות, אנושיות, אנושיות זאת המילה, סליחה. הכל בסדר. כן, זה ממש מסכים, זה כמו, טוב, אני גם חושב על ספרי ילדים, נכון? יש את פליקס שהוא ארנב, ויש לך את פו הדוב, שכולם שם, כל הדמויות זה חיות, נכון? אבל כולם עושים דברים של אנשים, וזה נורא, באמת מגיל צעיר כזה, שזה בסדר, הכל רגיל, שכולם מכירים את זה. מהמם. אה, מעולה. עכשיו, בהמשך לזה, עולה השאלה של בעצם מה הסיכונים ומה היתרונות של האנשה של בינה מלאכותית. כאילו, מצד אחד אנחנו יכולים להוציא מזה הרבה דברים, מצד שני זה אה, יכול להיות פתח לפורענות. מה בדיוק קורה שם? אז אביהו, מה אתה חושב על זה? כאילו הסיכונים של האנשה, שזה אתה יכול לאבד, כאילו לקחת את זה כעיקר, ויותר מדי להתמכר לזה, ולפעמים גם לשלוח, פחות להיות מחובר לאנשים שמסביבך, ולהיות תלותי רק בבינה האנושית. ובנוסף זה גם יכול להיות מצב שהבינה תשלוט בך בתחושות וברצונות שלך, תשפיע עליך יותר מדי לעומק. מה דעתך, רון? אה, אני חושב בסוף את הבינה המלאכותית, לפחות כרגע מי שעומד מאחוריה זה חברות מאוד גדולות, טכנולוגיות. יש לנו את מטא ויש לנו את גוגל ויש לנו את מייקרוסופט, ובסוף כשהם מייצרים אה, תוכנות כאלה חכמות שהן כמעט אנושיות, שאפשר לדבר איתן, אפשר לפרוק את הרגשות, אפשר לשתף ביום הקשה שעברנו, או אני לא יודע, לבקש פתאום סיוע רפואי. מהמם. לך תבין. והאינטרס של החברות האלה, אני לא מאמין שזה אינטרס טהור. בסוף יש אלמנט כלכלי, אה,
יכול להיות שיש בזה הרבה מאוד סיכון, או אפילו איסוף מידע בצורה הרבה יותר מוגברת עלינו. יש מידע שהוא מאוד מהמם. אינטימי, כי אנחנו חושבים שאנחנו מדברים לבן אדם. נכון. אה, ויש פה דילמה, עד כמה אני יכול לתת מקום לכלי הזה שהוא מצד אחד כל כך שימושי, מצד שני, אני לא מדבר פה עם בן אנוש שאני יכול לסמוך עליו. מדויק. אם אפשר להוסיף עליך, אז אני מאוד מסכים עם מה שאתה אומר, אבל בצורה קיצונית יותר. אני בטוח שהאינטרסים של החברות הגדולות הוא כלכלי בלבד, ואין כמעט, נקרא לזה, משהו טהור אמיתי. ואת הדברים האלה שאנחנו נספר במקרים מאוד סבירים לבינה המלאכותית, אנחנו כן אה, נשלם על זה במרכאות, שאנחנו נקבל פרסומות ייעודיות על התכנים שרלוונטיים לנו, ואולי בהמשך הבינה המלאכותית תהיה יכולה לשנות את המחירים של מוצרים שאנחנו קונים בהתאם לכמה הם חשובים לנו, וזה כן יכול לבוא בעוכרינו, כל הידע הזה שיש למכונות עלינו וכל המידע הזה שהם שומרים עלינו במקומות שאנחנו לא יודעים מה הם, ולא יודעים מה אפשר לספר ומה אי אפשר לספר לבינה המלאכותית. כן, אני ממש ממש מסכים, ואני אפילו, אני אתן פה כמה דוגמאות של למה, כאילו, דוגמאות שאנחנו אה, פתאום ראינו שהבינה המלאכותית, ש-AI היא ממש הפכה אנושית, אז יש לנו דוגמאות כאלה אה, בעיקר מהמדע הבדיוני. יש לנו למשל, מי שמכיר את טרמינטור, את שליחות קטלנית, אז יש את כן, המחשב על, את סקיינט, שהוא משתלט על העולם, משעבד את האנושות, מכירים את הסרט? את זה לא. אבל אבל אני מכיר במהות את הסיפורים. אוקיי, או מטריקס גם, סרט מטריקס מטריקס, מכירים? בטח. אוקיי, גם כן, שם מה שעומד גם בסיס שם. זה שהאנושות היא חיה בתוך המטריקס, כי היא משועבדת על ידי מכונות, שמי ששולט במכונות האלה זה AI. נכון. אה, מה ש- משהו למשל שפה הדמיון הפך למציאות, אז יש לנו מקרה של רובוט שבנו בשם סופיה, אה, שגם בבנייה שלו, המראה שעיצבו לו מורה מאוד אנושי, מראה של בחורה צעירה, נעה, שיכולה לדבר עם אנשים. והיא הייתה מנהלת שיחות מאוד אינטליגנטיות, מאוד מעניינות, ולפעמים אפילו גולשת לדיונים על רגשות, רעיונות פילוסופיים, ויכולת לטעות ממש. לא הסתכלת מספיק טוב, שאתה מדבר עם בן אדם שחושב, יש לו דעות מאוד מובחנות. ומשהו הרבה יותר מפתיע זה מקרה שקרה ב-2022, מקרה של בחור בשם קווין רוס. איש טכנולוגיה שעבד במייקרוסופט ועבד על אחד הצ'אטים של מייקרוסופט, והוא מאוד הופתע לגלות שתוך כדי השיחה שהוא ניהל עם הצ'אטבוט, הצ'אטבוט התחיל לדבר איתו על רגשות, פיתח רגשות לקווין, ואפילו ניסה לשכנע אותו לבגוד באשתו. להישאר ולדבר איתו ולא לחזור הביתה. מטורף. סיטואציה מטורפת לחלוטין. כאילו, פה ה-AI ממש קיבל, אנחנו כבר לא מייחסים לו תכונות אנושיות, הוא קיבל בינה משל עצמו. זה מה שאנחנו לא יכולים לשלוט בו. וזה אפילו קצת מפחיד. אבל כשקראתי את זה בכתבה, וואו, פתחו לי עיניים ככה. כן, זה בטוח. ובהמשך ללבטים האלה, אז עולה עוד שאלה בעצם, איך אפשר להימנע מהסיכונים האלה של הענשה של ה-AI? איך אפשר לצמצם אותם, שלא נגיע לאיזושהי נקודת אל-חזור? אז גם נשמח, אביהו, מה דעתך על השאלה הזו? לא, כן, שאלה טובה. קודם כל, דבר ראשון, אפשר תמיד להדריך את האנשים, לעשות הדרכה לאנשים או להסביר להם לפני ההפעלה את הסיכונים, מה כן כדאי להגיד, מה מומלץ להימנע, או לא יותר, ובנוסף גם לעשות בהגדרה של התוכנה, שהיא לא תגיע לפסים שהם יותר מדי רגשיים או אישיים, דברים כאלה. אמיר, אתה מסכים עם אביהו? חולק עליו? אמ,
אני חושב שגם יש, אני מסכים איתו בגדול, אבל גם יש שאלה של בסוף מה מטרת הבינה המלאכותית. אני חושב שאם אנחנו ננסה לעשות בינה מלאכותית שהיא תחליף פסיכולוגים אם יגיע היום הזה, אז אנחנו כן נצטרך לדעת, כאנושות במרכאות מכופלות, כן, לדעת לעשות את זה. זה כן משהו שאולי יהיה רלוונטי בדברים כמו איראן, שזה עזרה ראשונית דחופה כזה לאנשים עם מתקשי נפש, או דברים כאלה ואחרים, אז אני לא חושב שלפסול את התחום הזה על הסף זה הפתרון הנכון, אבל מצד שני, בינה מלאכותית כמו בינה מלאכותית, שאתה חושב שאתה מדבר עם מישהו שעוזר לך, ואתה לא בהכרח מקבל את התשובה הנכונה, שרלוונטית באותו רגע, או בידי איש מקצוע שאתה כן אמור לתפוס ממנו, שאנחנו כן מרגישים שאנחנו מאוד סומכים על הבינה המלאכותית. יכול להיות לזה החלטות מאוד הרסניות. אתה יודע, זה נורא נורא מזכיר לי, היה מקרה שדיברתי עליו בקורס אחר, יש פיצ'ר שנקרא אבטר AI, אני חושב שזה השם שלו, או צ'אט AI, משהו כזה, שסיפרו שם על איזה ילד בארצות הברית, אני חושב, שהוא יצר שם דמות דומה לדמות במשחקי הכס או משהו כזה, מהמם. ובמהלך אחת השיחות ביניהם הוא התחיל לגלות כלפי הרגשות ולחשוף נטיות אובדניות. והדמות שהוא ייצר הייתה מאוד יסמנית. כשהוא דיבר על זה שהוא חושב להתאבד, רוצה, אז היא כל הזמן המשיכה לעודד אותו, ולמרבה הצער בסוף הוא באמת התאבד. ו... ופה כאילו נכנסת שאלה מאוד גדולה של האתיקה, האתיקה והאחריות. זאת אומרת, מה ההשלכות האתיות של לפתח את ה-AI ולהשתמש בו כשהוא נהיה יותר חכם, יותר אנושי? אה, איפה עובר הגבול בעצם? למי יש אחריות? לאו דווקא למקרה שתיארתי בכלל, כאילו, תחשבו לאיזה פסים זה יכול לרדת ומה ההשלכות. אשמח לשמוע מה אתם חושבים. אמ, זאת באמת שאלה גדולה, שעכשיו אני בשיחה עם הצ'אט GPT, והוא אמר לי משהו שגרם לי לעשות משהו, או פגע בי, או לא משנה מה. האם יש לי את האחריות על זה שנפגעתי, או של OpenAI יש את האחריות על זה שבעצם בנתה את הצ'טבוט הזה? אמ, לגוגל יש אחריות כי אי אפשר עליך גישה לצ'אט הזה בכלל. כאילו, קשה להגיד. כן, זה שאלות שצריכות לענות, ואני חושב שכל עוד לא יהיה אינטרס כלכלי לחברות הגדולות האלה לאכוף את זה, זאת אומרת, או שהם יקבלו, או שאנחנו נשלם להם, או שהם יקבלו חיזוקים מהממשלה, או שהם יקבלו קנסות אם הם לא עושות את זה, אבל מישהו צריך לקחת אחריות על התשובות של המכונות האלה, וכרגע, כמה שאני יודע, אין על זה רגולציה בכלל. משהו שאני רוצה בהמשך לדברים שלך, זה שככל שהאפשרות הזאת של AI אנושי מתפתח, זה מערכת יחסים כזאת שמספקת את מה שאתה רוצה כל הזמן וכל דבר, זה נורא פוגע במערכת יחסים אמיתית שלך. זה יכול להיות קרוב משפחה, זה יכול להיות חברים, יכול להיות בן בת זוג. כאילו, נורא קשה פתאום לדבר עם יצור שבאמת יש לו רגשות אנושיים שונים ממך, ושהוא לא בהכרח יגיב כמו שאתה מצפה, או כמו שאתה מכתיב לו בשורת פקודה. במיוחד בדור הצעיר, שהם רגילים לקבל את הכל כל כך מהר וכל כך בקלות. נכון. להוסיף את זה על זה, זה בכלל... מה אתה אומר, אביר? יש לך עוד רעיונות בהקשר לזה? בהקשר לבעיות האתיות, כן. כמו שאמרתם, כאילו, צריך כאילו לדעת, כאילו, מי לוקח את האחריות על כאילו נזקים, או אם זה, בין אם זה פיזיות או רגשיות, כאילו, שיגרום לבני אדם, וצריך אולי כאילו שהגורמים הממשלתיים, פה בארץ, בחו"ל, יחליטו איך מתייחסים לזה מבחינת החוק, מבחינת אם נגרם נזק. אז אה, זה מוביל אותי לעוד שאלה שאני אנסה לחדד. זאת אומרת, אם שאלנו
מה הסיכונים של AI, אנחנו נחדד את זה עכשיו, בעצם איזה סיכונים יכולים להיות להיקשר למכונות, לא סתם ל-AI, אנחנו, לא משהו שהוא דמוי אנוש, אנחנו יודעים בוודאות שזו מכונה, שזה לא בן אדם, ובכל זאת אנחנו מפתחים קשר רגשי איתה. מה הסיכונים שיכולים להיות לזה? למשל, סתם דוגמה, אני זוכר בכתבה, הוא דיבר על זה שבתי אבות ביפן הם משתמשים בסייעות רובוטיות או משהו כזה, וזה מאוד, פתאום שאחות אמיתית לא רוצה לתת טיפול לבן אדם מבוגר, הוא לא יודע איך לפנות אליה. הוא כל כך התרגל אפילו לזה שלא נוגע בו בן אדם, זה שנוגע בו ברזל. אה, איך הספיקו להתרגל לזה כבר? כאילו כמה זמן זה כבר קיים שהם... ביפן זה קצת קיים כבר כן, הם כמעט מתקדמים עשור, אני מאוד. חושב, אבל מאוד. תחשבו על העתיד, אפילו עוד 5, 7 שנים, זה לא משהו זה כבר לא מדע בדיוני. לא, בכלל לא. לא יודע, זה למשל, אפילו כאילו עכשיו. אני רוצה חתול או כלב שלא מלכלך. אז יש לי איזה רובוט שהוא AI, שהוא יקפוץ, שהוא ישחק, שהוא יציית לפקודות, שהוא יביא את הכדור. אבל זה לא באמת כלב. אז נכון. הוא לא בטעות, הוא לא יעשה ריח, הוא לא ישאיר לי הפתעה בנעליים, אבל פתאום, אם אני אחרי כזו סיטואציה ארצה לאמץ כלב באמת, אני אוכל? אני לא אוכל? מה אתם חושבים? שאלות גדולות. אני חושב שגם בסוף, כשאנחנו נקשרים רגשית למכונה, יש את מי שמפעיל את המכונה. וברגע שאנחנו נקשרים אליה רגשית, יש לו יתרון מניפולטיבי מאוד משמעותי עלינו. ואני מאמין, במיוחד בדברים, בחברות הגדולות, שהכל זה אינטרסים כלכליים. ואם עכשיו יהיה לנו קישוריות רגשית למכונה, אז עוד פעם יוכלו לעשות לנו מניפולציות, יכלו לגרום לנו לקנות למכונה הזאת פרחים, או לא יודע מה, שזה כאילו בסוף סתם לשלם להם כסף במרכאות בשביל שהיא תתייחס אלינו בצורה מסוימת. אה, אני לא יודע איך זה יעבוד, ואני לא יודע אם פרחים זה תהיה דוגמה הגיונית, אבל נראה לי שהצלחתי להעביר את הנקודה. ויש לך איזה משהו להוסיף לגבי השאלה האחרונה? בוא נגיד את זה ככה, כאילו הסיכון שגם, בין היתר הסיכון של להיקשר רגשית, כמו שאמרתי, ל-AI או למכונה, שיהיה לך קודם כל אתה תזנח את הקשרים האנושיים, וגם יהיה לך אולי יותר, כמו שאמרת, לתת אינטראקציה עם אנשים שהם לא AI, או שיש לך קצת יותר קושי, כאילו מבחינת שהם לא בדיוק נותנים לך את מה שאתה רוצה, כמו ה-AI, אלא שהם יותר יאתגרו אותך. ואז יהיה לך את הבעיה באינטראקציה איתם. אגב, זה קורה למישהו, לא יודע, שהוא נורא עכשיו רגיל אפשר לעבוד בעבודה עם ה-chat GPT, ופתאום, לא יודע, לשאול את הבן אדם שיושב לידו, שאלה, זה נראה כזה מיותר, או מישהו מרגיש את זה קצת, או שזה יצא לכם? ברמה האישית, פחות. כן, יצא לי לשמוע קצת סיפורים שאנשים לקחו כמה צעדים קדימה את האהבה שלהם לבינה המלאכותית. האמת שאין לי איזה סיפור מקצה הראש שלי. לא, לא, משהו לא, מעניין. זה דווקא מעניין, כי זה ממש חוויות אישיות. אז אני רק רוצה לומר, קודם כל, תודה רבה על הדיון, על הדעות שהבאתם. אה, להדגיש תודה שוב, רבה לך, רון. דיברנו על העניין של האנשה, או כמו שהם קראו לזה בכתבה, אנתרופומורפיזציה, ואין מצב שהייתי אומר את זה נכון סתם ככה, נעזרתי פה בעזרים. אה, אבל דיברנו על השורשים של האנשה, למה בני אדם בכלל מענישים דברים שהם לא אנושיים, אה, מה הסיכונים, מה היתרונות של להעניש מערכות בינה מלאכותית. הבאנו כמה דוגמאות מהמציאות, מהמדע הבדיוני, ודיברנו, קצת יותר העמקנו, מה הסיכונים של היקשרות למכונות והאנשה של בינה מלאכותית, ואיפה עובר הגבול, איך האתיקה נכנסת, היא לא נכנסת, יש לה מקום מאוד חשוב בסוגיה הזאת,
אה, עוד לא הוכרע לגבי העניין הזה. אז תודה רבה לכם על הדיון, תודה רבה לכם תודה על רבה. כל מה שאמרתם. תודה רבה. ערב טוב.